הרמן. מה? מה אתה עושה? כלום. כלום? למה כלום? אני לא עושה כלום. לגמרי? לגמרי. אפילו לא קצת? לא, אני יושב פה. אתה יושב שם? כן. אבל אתה צריך לעשות משהו. לא. אתה חושב על לעשות משהו? לא ממש. לא יכול להזיק לך אם תצא קצת להליכה. לא, לא. אני אביא לך את המעיל. לא תודה. אבל זה יהיה לך קר מדי בלי מעיל. אני לא יוצא להליכה. אבל לפני רגע רצית לצאת להליכה. לא, את רצית שאני אצא להליכה. אני? לי זה ממש לא משנה אם אתה יוצא להליכה או לא. טוב. אני רק אומרת, זה לא היה מזיק לך אם כן היית יוצא קצת להליכה. נכון, זה לא היה מזיק. אז מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה לשבת פה. אתה פשוט רוצה לשגע אותי. אני? בהתחלה אתה רוצה לצאת להליכה, ואז אתה לא רוצה. ואז אתה רוצה שאני אביא לך את המעיל, ואז אתה לא רוצה. אז מה אתה רוצה? אני רק רוצה לשבת פה. ועכשיו פתאום אתה רוצה לשבת פה. לא, לא פתאום. אני כל הזמן רוצה לשבת פה. לשבת פה. אני רוצה לשבת פה ולנוח. אם היית באמת רוצה לנוח, לא היית מדבר איתי כל הזמן. אני לא מוציא הגה מהרגע הזה והלאה. עכשיו יהיה לך זמן בשביל משהו שבא לך לעשות. כן. אתה קורא? לא כרגע, לא. אולי תקרא משהו? אחר כך אני אקרא. קח לך איזה עיתון אולי. קודם אני רוצה עוד קצת לשבת פה. אתה רוצה שאני אביא לך? לא, לא, תודה רבה. אז עכשיו אני גם צריכה לשרת אותך. אני מתרוצצת כל היום כמו חמור. אתה יכול פעם אחת לקום ולקחת את העיתון בעצמך? אני לא רוצה לקרוא עכשיו. פעם אתה רוצה לקרוא, פעם אתה לא רוצה לקרוא. אני רק רוצה לשבת פה. פשוט תעשה מה שבא לך לעשות. זה מה שאני עושה. נו, אז תפסיק כבר לנדנד לי. הרמן? אתה חירש? לא, לא. אתה בכלל לא עושה מה שבא לך לעשות, אתה רק יושב פה. אני יושב פה כי זה מה שבא לי לעשות. לא צריך להיות כל כך אגרסיבי. אני בכלל לא אגרסיבי. אז למה אתה צועק עליי? אני לא צועק עלייך!